הקפץ הזה שלך? כן. אני שמה את זה פה רגע. בן, זה לא נפתח לי. מה זה? גם בצד השני זה לא נפתח. אמא! יאללה, תזיזי קצת לשם. תגידי, מקום לפתוח את שלי גם, בבקשה. תהיה בריא באמת. איפה לשבת זה כבר להבין. יאללה, אני עצובה שנשארת. יפה שלי, אני מצטערת. אני אנסה פעם הבאה שלו. מה? ציפורן שלי. והיא שעמדה. מה לא תימא שלי? והיא שעמדה. שאישה, מישהו חושב עליי, מישהו אוהב אותה. יש וואו, אני בהלם. אישה, מישהו חולם. פתק פה מגאות ריקות? יש משהו אומרים? זה שלך? זה שלי. זה? גם. וזה? גם, אבל תהיה פה מתחת, רגע. לא, לא, יש לי פה מגילה. שלך. נראים את זה. אתה יודע איפה השל זוהר? שם. אבל אני שם. כל המגירות האלה כאילו? אני שם אבל. כאילו בלמעלה. אבל למטה לא שלך. באור של הקצת השפעה למטה. אין מה נראה לי הכי למטה אתה יכול לקחת. מה היה לאור חוץ מהארון הזה? נכון. הוא נמצא. אנחנו... ילך הביתה, נכון, אני אלכה הביתה. אולי יותר טוב שם. יום. והיום אמרתי לה שהיא דומה לאמא שלה. את צריכה את זה? הכל בסדר? אני צריכה להתארגן פה. בסדר, תרגיע. בסדר. תרגיע. אמרתי לה, גיא, אנחנו... יש כאלה שבלחץ מעדיפים. מה אני אגיד לחיים שלי?
וואי, זה חמוד. איזה גבר שלא מבין. איזה חמוד. שתי חולצות אותך אותו דבר. הבית שימו לב, מטבח ייסגר בעוד 10 דקות. אם עברת מזה לזה, נראה לי את תצטרכי. עוד כמה שמלות יש לי שלא לבשתי? בין 1000. מה? מה יש לי להגיד? תגיד לי מה אתה, לא הבנתי, מה אתה קומנדר שלי? אהוב. I'm doing my beans right now, I couldn't care less. אני ואתה זה ביחד, אני ואתה זה ביחד. למי גנבת את זה? לא, זה? לא, זה של תמיר. באתי להגיד על שלי, כאילו עשית הכי חמודה בעולם, היא ארזה לי חצי מזוודה, כי קראו לי בזה, אבל שתהיה בריאה. ברור שהיא זרקה, שלי הכי חפרית, היא התפוקה. צריך גם שלי תחרבן לך במזוודה, ותסגור. שלי, מה קורה? שלי! איזה כיף, לא דיברנו עלייך. עכשיו סיגרייטה. שליה, בואי סיגרייטה. Можно зажигалка? Что ты хочешь зажигалка? שלי, אני שמחה שנשארת. תסיים אותה. שמחה שנשארת. שלי, טל אמרה שארזת את המזוודה והיא זלזל קצת. תגידי את האמת, אם זלזלת, אני מכבד אותך בלב שלם. לא אמרתי שזלזל. זה רק כזה חפר אלטי כזה? לא אמרתי זלזל, הכי אלטית שיש, בואי. שומעים? עשיתי לך את מזוודה, לכו תזדיינו, זה חמורי. בואי תורידי את הנעליים עם ככה דבועה. לא, זהו, נועם מתעורר. למה? מה, נדבקת מקורן? למה? במה נדבקתי? נדבקתי תביא במה? לבד. באיזה מחלה? צוחקים, מפגר. אה? סתם אני גוזרת אותך, תסגור את הדלת, אסור להשאיר פתוח, זה מסך את כל החדר זה את הארון. הקוקו הקטן שלך ואז... כן. אני אומרת, בוא נלך לבדוק אם אנחנו עדיין צריכים לעשות כלים. למה אין לי כוח לזה? לדעתי עד מחר. מאחל לזה עוד שבוע אז גם. אני לא עושה היום כלים שיהיה לכם מחר. גם ככה סגרו את המטבח, ילד. תגידי תודה שנשארת, קודם כל תגידי תודה שנשארת, אחרי זה נדבר על הכלים. היית צריכה להגיד, יא קודם כל תגידי מצחיקה. תודה שנשארת, אחרי זה נדבר על הכלים. פטל, היית צריכה להגיד, וואי, בן, איך בא לי לעשות כלים עכשיו? ואז כאילו, באסה, וואי, המטבח סגור, את מבינה? אוי, איזה באסה, איך רציתי לעשות כלים עכשיו? בדיוק, זה ככה פוליטיקה, you know. הם מדברים רק על פוליטיקה וסקס.
אני וסורג. ראית שסורים משורין, כמו של הרכבים שלך, של הצבא, יש פה דאבל. כדור לא חודר איזה. סגרה לי כדור טק. אז זה של החיים. כבד, אני לא תופן. וואי, לא לבשתי את החולצה הזאת עדיין. תכף יהיה חם. מה אני אעשה עם כל הפוטרים האלו? כבר לא חורף. מזוודה שלי כבר. טל, אני מנסה לסדר את הארון יפה. יופי קוקי. מגיעה בך. על עצם הניסיון שלך. בוא נראה איך זה יצא. בבית הארון אח גדול, אפשר להדליק פה מזגן, כפרה עליך. כאילו באמת, קשה פה ממש. תודה. This is my life. Special. וואי, איזה חום. לפעמים לא נקלט לי שאנחנו באח הגדול. מבינה לליבך. גאיה, הודיה. מה? אני מנסה לעשות כמוך. זה יוצא לי ממש מכוער מה אתה רוצה להגיד לי? שאני לא טובה כמוך. לעשות לך צמות? לא. לא הבנתי מה את אומרת. מנסה הארון לעשות שלי. כמוך, כן, אני לא... שאת ממש טובה בלסדר לי את הארון. כן, עכשיו אני עסוקה בארון שלי, אבל אולי בהמשך. הג'ינס הזה רטוב עדיין. יואו. יואו, מה עם כל החולצות הארוכות שלי, יואו. זה הגזמה. כבר לא צריך אותן.
יפה עלייך. וואו, יש לי כזה בתחילת, זה אדיקטד? לא, מהדיקה. מפעם. קחי אותו מתישהו, כי הוא קטן עליי ממש. תביאי לי. יש לי כזה בתחילת מאדיקטד. לא. אני חושבת שזה אותם בעלים היה. יא, בוי. משהו כזה. יא, בוי. Hey boy, you're not my mind. תמי היי. וואי, איזה הזוי שפעם הדיקה זה היה כאילו וואו. כן. ופתאום אין אותם. כן, חלמתי לדגמן עליהם, אני זוכרת שהייתי קטנה. הייתי דוגמנית מידות שלהם. מה זה אומר? שלכל חברה יש דוגמנית מידות, שעליה בודקים מידות. שואורום? לא, גם שואורום, אבל כאילו שאת... בודקים מידות. נגיד עכשיו מידה שמאל. שנאתי שואורומים, כשהייתי קטנה. זה לא באמת עובד בארץ. כאילו בחו"ל זה מגניב לעשות דווקא שואורום. בחו"ל דווקא לא עשיתי בארץ עם דיזל. באמת, בחו"ל זה מגניב לעשות שואורום. אבל אני לא אוהבת. אני מרגישה כמו קולאב. Say you're gonna be baby. Just meet me at the eye. טוב, מחר משימה, חברים. נכון, צ'וקו. לפחות יהיה משהו כיפי. משהו כיפי לסרט. שלי, אתם הכנסתם לכביסה שחורה? מה? זה בתוך המכונה? הופה. בן, אפשר חצי שנייה רק להכניס משהו אחד למגירה? Can't get you off my mind. The fuck? מה עם זה שהבאתי טייץ טרמי? צרחות. Can't get you off my mind. שתי מילים ארוכות, ואתה מין מילה ארוכה שכזו. ג'יילדים, מדיטטים יותר, שיר שתבין את הדרך. סרטים. Come on, baby. אבל לא שמתי לב שכל הבגדים שלי שחורים. From Japan and I a couple hundred miles from Japan. Can't get you off my mind, can't get you off my mind.
בלי עבריות. ככה. אני צריכה רגע את המגירה כאן. איך אני אעשה את כל זה? אני לא יודעת. אור, איזה מגירה את לוקחת? איזה מגירה? אני רוצה כאילו לדעת. אם יש משהו מיותר. מה המגירות שלך? זה הארון. של בן. אז אצל גאיה? יש לה את המגירות שלה שם? יש לה פה 1, 2. למטה? 1, 2. למטה לא הסתכלתי, לא יודעת. מה? למטה לא ראיתי אם הוא פנוי. ראית? שמאלי. לא, למטה השמאלי. לולי. זה שלה. זה גם שלך, נכון? את צריכה עוד. מה את רוצה? איזה מגירה? יש שם למטה עוד אחד? זה ריק, כן. השמאלי ריק? כן. אז אני אקח גם אותו. מספיק לך? אני לא יודעת, אני צריכה לפרוק לראות. זה לא הרבה, גם להכי למעלה אני לא מגיעה. כן. בגדול, איפה בן סגר הכל כבר? כן? אז יש לך את המגירה אצלי. עוד אחת למטה, כולה למטה. עוד מגירה מלאה, כאילו, ארוכה. אין לי, לא יודעת מאיפה להתחיל אפילו, אין לי כוח לחרא הזה. אני אעזור לך. אני אעזור לך, אבל יש לך שם עוד מגירה אחת שלמה, שתדעי. אני פשוט רוצה לשים מגירת קשקושים. הבנת? בינתיים, ככה ייקחו את זה מתישהו. אז יש לי פה תפוח, גם לי, הפה. גם לי. בוא נשים. לא, מגירת קשקושים, כאילו קליפסים, דברים כאלה. בסדר, הכל טוב, יש לך שם מגירה בקיצור, אוקיי? תסיימי את היד שלך, אז אני אסיים את שלי, אני אבוא לעזור לך. תנקס.
יש לי. Do you want to see something? הארון הזה, מגירות, וזה וכל מיני. למה? כאילו שאני אדע. זאת אומרת, וואלה, תשמעי, זה מקום הכי נעים בחדר, כאילו, החדר נעול, יש שם רק של ביצים, לא יודע מה אכלו שמה. איפה, בתוך... לא למות, ולא אי אפשר להיות בחדר. איך אני עוברת בזה? אין כביסות. עושים כביסות רגע? יש לי ג'ארה של תודה. כביסות. אני אתלה אותם, אני. אור. תודה רבה. יש לי גם מגירות פתאום. לא. נפצעת. למה? כי קילפתי. אתה חשבת? לא באמת בא לי? אחת. אני עצובה. אני גם. מה אני אגיד לך כפרה שלי? אני מקלה. אין לי מה לומר, באמת. ממש ראתה אותי. ותמיד יש לי מה לומר בדרך כלל, אבל כרגע שום דבר. כאילו זה תמיד מוסרות אותי, כי כאילו אני רואה את הטוב באנשים שסובבים אותי, ואז פתאום הם הולכים אחרי לחיי השני, ואני אומרת, מה, אני סתומה? אני לא רואה? ממש לא. לא יודעת. כי מצד שני זאת גם רואה את האנשים שלא ראית בהם את הטוב. גם הולכים ואת מבינה שזה כנראה לא קשור. זה מה זה יכול להיות אני קשור? לא יודעת מה זה קשור. הדבר היחיד שכאילו מסתדר לי במוח זה אולי בשבוע הזה שהייתה פה וכל הזמן אמרה אני רוצה ללכת, אז הוא כאילו אמרו כאילו... כי נגיד שראיתי את טל בוכה על נדב, אמרתי... כן. אמרתי כאילו, מה יש לה לבכות? כאילו... דווקא אני מבינה את זה, שמי, בסוף זה כאילו... אחותי, אבל אז שאני מרגישה את זה עליי. בסוף אנחנו חווים כאן חוויה שהיא לא פשוטה, וכשיש אנשים שסובבים אותנו והם עושים לנו טוב, כשלא טוב לנו, אז זה קשה שהם הולכים, זה באמת קשה. אני באמת מבינה את זה עכשיו. בהתחלה היה לי פה קשה פיצוצים, והיא יחידה שכאילו ראתה אותי והייתה איתי, ואז התחיל לנו מלא כזה, הייתה כאילו כמו ריבים של אחיות כאלה, של כאילו, של מציקות אחת לשנייה. ואז כאילו לפני יום הייתה לנו שיחה, והיא פשוט, היא כאילו, היא עושה לי, היא אומרת לי, פטל, אני לא אעזור אותך, את לא לבד. חיים שלי זה. חמודה. אני יודעת שאנחנו נהיה חברות ממש טובות. איזה כיף לשמוע. אני יודעת את זה 100%. בעזרת השם, מה? רוצה לנגח סיגריה? לא, אני רוצה, כן. לא. יש לי פה זה
שמעתי טוב? רגע, בוא תעשי לשם, שלא יהיה לי ריח של סיגר. הוא לא אוהב שאת מעשנת. אני יודעת, אתם אומרים שאם אני נשארת, אני לא יושבת. לא חשבתי, שמעת? אני שמתי את גאיה כאילו מבחינתי והכי קדימה שיש. גם אני. יש לה לב זהב. באמת ממש ילדה טובה. אני ממש, יש לי חרדה משון לבד, לא יודעת למה. ואת פה עם מיליון איש בחדר. כן, אבל הרגשתי ששומרים עליי. מה נעשה עם זה? הייתה לצא לי לישון איתה, אבל היא מפחידה אותי יותר, כי אני ובן ראינו אותה באמצע הלילה, עושה ככה. מרימה את היד, שמעתי ישנה ככה. תקשיבי, זה הדבר הכי מפחיד שראיתי. לא, דווקא אני אומרת לך, אני ישנתי איתה, היא אחלה באחלה. אז את לא ראית, את לא... זה, תשאלי בן... יש לה מיטה וואו. אני ובן מרים, 3 בלילה, פתאום היא עושה ככה, כאילו היא קמה מהמתים. ככה. את רואה אותה ישנה ככה. עם היד באוויר, אני לא צוחקת. היא משוגעת. אז תשני לבד. תתגברי על זה. כן, בסוש. אני אוהבת את פנה ממש. מקווה שהיא יודעת שאני אוהבת אותה. ברור שהיא יודעת שאתה יודע. וואי, איך אני יודע באמת? בסדר, מה שצריך לראות קורה. אוף, זה ממש עצוב לי, ממש. אני כאילו בהלם, אני בהלם. כן, זה שאב לי את כל אחותי, היא השותפה שלי למיטה. עליה. כאילו רק לפני יומיים דיברתי על זה, אמרתי לה, אם את הולכת אני בוכה. בכית. ואני אומרת לה, אני אמרתי לה שאני אבכה. אתה רוצה לעשן? You wanna smoke? אוף, אני כאילו מרגישה שלמרות כאילו... הכל... כי תמיד הרגשתי שאני יכולה לדבר איתה. היא הראשונה שבכיתי לה כאן. עכשיו שאני חושבת... גם לי, תקשיבי, היה לי יום אחד שהלכתי פה, איפה קאיה? איפה קאיה? פשוט התפרקתי לה. יום זה... כאילו אין לי פה המון אנשים שאני מרגישה איתם בנוח באמת לדבר על הכל. וכאילו היא אחת מהם. אוקיי, הייתה אחת מהם גם לי. יואו, יורדים על ידם. כאילו היא היחידה פה שבאמת יכלתי להיפגע ממנה, מבינה? כן. לא יש סיבה. כאילו הייתי הולכת ברע כשאנחנו ברע. את מבינה מה אני אומרת? ואחרי שהייתה לנו שיחה פה לפני יומיים, כאילו, הכל השתחרר כזה. לא דמיינתי לרגע. האמת שהיום לא היה לי מושג, כאילו, אמרתי לעצמי, לא היה לי מושג. היא כאילו הכינה אותי לזה. מה היא אמרה לך? אמרתי לך. היא ידעה שהיא הולכת. כי היא ממש אמרה לי. שהיא הולכת לראות את ההורים שלה. נראה לי, יש לי תחושה שאני הולכת. אמרתי לה, די גייס, תמי, כי חשבתי סתם מסתלבטת. ואז היא אמרה לי, לא, אורך, שנייה, חכי, אני באמת רצינית, אני מרגישה ככה, וזה באמת בסדר. אמרתי לה, מה, את רצינית איתי? אמרה לי, כן. אמרה לי, די, גיא, סתמי. היא הרגישה. כאילו מרגיש לי סוף העולם. כי אז... וואו. לא היה לכם דעה לשלי. זה בוא. שקט רוצה לשבת? שישנו. זה את בוא ואז אני? זה מה אתה? כן. The life of a third whale. ממש לא. אתה אמורה להכיר אותנו יותר טוב מזה. אני לא צוחקת. צומחת לילות גם אם זה הפוך, כן? היא סוחבת מה שהיה
לא, אני מנסה להפחיד אותך, פשוט כאילו, כשאני חושבת על זה, זה כאילו... איתך ואיתה הרגשתי הכי בנוח פה. לפרוק. אבא שלי בלב. שמחה שיש לי אותך, תמיד. שמח שנשארת. תקשיבי. I was here for you, you know that. אנחנו צריכות להיות טובות אחת לשנייה. תמיד. גם מתפלק, יודעת. Always, always here for you, baby. כל הבגדי ים שלי רטובים. אני לא אוהבת את זה. את היוהרה וזה, כי אני לא אוהבת את זה. אני לא אוהבת את זה, אני... זה לא יוהרה, כי יוהרה זה שאת יעילה. זה לא יוהרה. זה לא ממך. תראי שני חברים שלך פה, בכלל את תפלי לו אופציה כפרה. את מבחינתי, אני רואה אותך בגמר. אני לא אומר את זה כמו... אמרתי לך היום, כמו אז אתה יכול להחמיא לי על דברים אחרים, אבל לא... יש את הבחורות שיש להם את החברה המכוערת. כן. שאומרות שיש לה את הכי יפה מכולם, וכאילו כל מי שקורא את בתגובה הזאתי בפוסט שלה באינסטגרם מבין שזה שקר. אני לא אומר לך את זה כמו החברה הזאתי, את מבחינתי בגמר. אני אומר את זה אמיתי, אובייקטיבית, גם אם אני שונא אותך ואני לא חושב שלי בבית, מבחינתי בגמר. למה? אה? למה? תגיד מחמאות, אל תגיד זה, אתה מבין? כי מבחינתי את. סרט. מי את חושבת שאת? איזה בחורה? אתה לא לדבר איתי ככה. אני אדבר איך שבא לי. שמעת? לא הבנתי. אני אדבר איך שבא לי. אם דיברת על אמא שלי פעמיים, אני אדבר איך שבא לי. חיה בסרט. אמא, אמא, אמא. מרגש. אני אדבר איך שבא לי. מעולה. אז אני אעמיד אותך במקום, יסביר לך שאיתי לא מדברים ככה. ואני להסביר לך שלא מדברים ככה. ממש מרגש. אני לא רוצה. חיה בסרט. מכבדים אותה ואת הגיל שלה, ובסוף היא זורקת פה עקיצות על ימין ועל שמאל. היא תזכיר את המילה של אמא שלי שוב. בוא נראה מה יהיה איתה פה. הליצן הכי גדול בארץ זה אני, נועם תקלה. לא טוב לך, את יכולה לראות במדרגות, נשמה. אני לא רוצה לדבר. מעולה, אני גם לא רוצה לדבר איתך. תאכלי את השיב... אבל אתה לדבר. אני לא, נשמה, לכי תכיני לך שיבולת. חלב 1%, זננה, יאללה ביי. אתה יכול ג'ינג'ר, שניג'ר, מה אתה... אני אוכל הכל, אינג'רה, וזה מעולה, בגלל זה אני נראה ככה, ולא ממורמר. ג'ינג'ר. אבל אני אוכלת. מה שטוב. אתה לא נותן לי פה אוכל. נכון, מביאים לנו. בכסף שלך אני לא אוכלת. כוח פר. אתה גם מגעיל אותי. האמת שאת לא מגעילה אותי, את פשוט לא מכבדת. לא אמרתי שאת מגעילה אותי. את לא מגעילה אותי, את פשוט לא מכבדת. וחבל שאישה בגילך לא מכבדת אנשים צעירים שמכבדים אותה. מאוד חבל. הזוי, כן. אני גם אימא וסבתא, ולא מדברים איתי ככה, בת 60. לא, אז מה? שאת רוצה את בת 60, שאת רוצה... אתה גם יהיה בן 60. תודה. אבל לפחות אני לא פעם בן 3 ולפחות פעם בן 60. אתה גם יהיה בן 60. עוד הרבה שנים, נכון. ואני אכבד אנשים צעירים וידבר איתם יפה. ולא יקלל את אמא אני גם שלהם. מדברת יפה. איזה יפה. אל תשאלי איזה יפה את מדברת לבנות הצעירות פה. אני אומרת, אני לא מדברת כלום, אני אומרת בעיניים. לא כמו אתה, צחוקים. איזה עיניים? עיניים שלהם. בנות פה צריכות להתכסות בגלל איך שאת מדברת אליהם? כל אחת תשים פה מה שבא לה, שתרגיש בנוח. אנחנו לא בכנסייה ולא בבית כנסת. אני פה, נוח, טוב לי. אני שמח שכיף לך. ואתה יכול להתפוצץ עד השמיים, יהיה לי פה טוב עד הסוף. את צודקת, האמת שגם לי כיף. בגלל שאני טובה וכולם אוהבים אותי. כולם אוהבים אותי. אני שמח בשבילך, פשוט פעם באה לא לדבר, לא עליי, לא על אמא שלי וזהו, ולא לקרוא לי מפגר. גם אתה לא מדבר עליי ותעשי זה. מי דיבר עליי? דברים האלו. כל משדר עד אחת קורא לי מפגר וטמבל. כמה את חושבת שאפשר להבליג? אני לא מבין אותך. לא, אני גם לא מבינה אותך. אני גם לא מבינה אותך. אני לא מדבר. בגלל זה לא תעשי צחוקים, שמוקים, אני אעשה מה שבא לי. אתה תעשה עם צעירים. אני אעשה מה שבא לי, למה שאני לא אצחק בגלל שאת אומרת לי? מי את חושבת? גם אני תעשה מה שבא לי. ברור, אבל לא לדבר על אמא שלי. אבל לא לדבר עליי. מי מדבר עלייך? את מי את מעניינת בדיוק? אתה. חוץ מהחלב 1% שלך, את מי את מעניינת? אתה מדבר איתי. אתה מדבר ואתה עושה
כזה צחוקים שאני אני לא מדבר עם אוהבת. החברים שלי פה בבית, לא איתך. בבקשה, מה? אני לא לקחת חברים שלך. תקחי את מי שבא לך, תלכי לאן שאת רוצה. גם אתה. פשוט תכבדי אותי ולא תדברי על אמא שלי, כמו שאני לא מדבר אלייך לא יפה. לא לדבר איתי. לא לדבר עליי. לא תעשי צחוקים ממני. אין לי מי לדבר, אין לי כוח לדבר. ממני לא תעשי צחוקים. תשאלי. אני לא בחורה, לא חברה שלך. גם לא תהיי. נכון, אנחנו לא באותו רמה. לא אותו לבל. גם לא אותו גיל, אבל בסדר. לא באותו רמה. וואי, אני כאילו תכלס צריכה לחפוף בכיור. זהו, אני משחרר, פשוט פעם שנייה כבר מזכירה את אמא שלי. לא לדבר עליי. הנושא של אמא שלך זה לא סבבה ברמות, לא סבבה? אני לא אמרתי כלום. לא לדבר עליי, וזהו. הוא לא דיבר עלייך, פאינה. הוא עושה זה. עשינו את הקליפ. הוא זהו, עשה קליפ. בסדר? וגם זהו, אנחנו- עד פה, עד כאן. נכון, וזהו, זהו. וזה נגמר שם במשימה. בקליפ הוא צריך אבל אחרי לעשות הקליפ אתה לא לא שם עליי. על אמא שלו, וזה פגע בו. והוא לא המשיך להחזיר לך. גם לי פגע בי. הוא מאוד מאוד גם מכבד. יש לי נכדים, גם אבל יש הוא לי לא בת. פגע בה. שרואה איך הוא לא ליצן עשה- עושה ממני צחוק. הוא לא עושה ממך צחוק, פאינה. זהו, מספיק? הוא עשה את הקליפ. מספיק. מספיק, עד עכשיו. בסדר. עד כאן. זהו. בואו תכבדו אחד את הוא השני. לא רואה אותי ואני לא רואה אותו. זהו. ושאלות למה אני פה, זה לא בעיה שלו. מה? הוא לא אמר שום דבר. מה? הוא לא אמר שום דבר, והוא מאוד מאוד מכבד אותך. מאוד כל בן מאוד. אדם אחר פה שהיו מעלים את אמא שלו על מאוד הפה, מאוד. היה פה ממש מתחרפן. נכון, גם אני. והוא גם אני. גדל גם עם ילדה אמא שלו, שלי ואמא שלו- רואה אותו, היא אמא גם לתשעה מדברת איתו, ילדים. לא כמו אני. יש לו אימא, שהיא אימא לתשעה יש ילדים. גם אני אימא, אבל גם הוא לא- יש הוא לי לא נכדים. הקטין את האימא שאת. מה סליחה שהוא- שלי, הוא לא הקטין את האימא שאת. רגע, מה שהוא עושה, זה היה צחוק ממני, זה זהו. לא ממך, מכולנו. צחקו עליי, צחקו על קורן, צחקו צחקו על כולם. לא יהיה. וזה הייתה גם לא היה משימה. צחוק. מספיק, זה היה רק את קליפ. גם רוצה לראות איתי זה? לא, אני רוצה ההפך, אני לא להסביר רוצה. לך אני לא רוצה, אני מבינה. שצריך להקליל את מה הוא הנושא הזה. עושה. אני ושהוא מבינה. מאוד מכבד אותך. בלב אני השאלה אם זה מבינה. היה בצד. אני הרגשתי משהו אחר. זהו. אז הוא רוצה להסביר לך שהרגשת אני לא רוצה לדבר משהו איתו. לא נכון. אל אני תדברי איתו, לא רק רוצה אל לדבר. תדברי על אמא שלו. לא רוצה לשאול בבקשה מה ממך. שאתה. אפילו אני לי לא זה קשה. אומרת יש לו אמא לאמא שלו. שגידלה 9 ילדים. אני גם אמא. 9 ילדים, 9. אני גם כד על אמא. הקידה, אני רואה אותה, אני מנשקת לה את היד, אנחנו נכבד אותה ולא נדבר עליה. תריבו גם ביניכם. הוא. תרדי עליו באופן ישיר. גם הוא לא בלי צריך אמהות. לעשות ממני צחוק. בלי זהו. אמהות, בלי אמהות. את עליו, הוא עליו. אני גם אמא. בלי סוף. לא, כאילו אמרנו לה... את גם אמא? אמרנו לה... אז תדברי עליו. לא לעשות עליי. ממני צחוק, עוד פעם. שהיא בחורה. מתי את לא מבינה בעברית, אני אבל הוא אגיד לא- לך ברוסית. אהבה שלי, הוא לא עשה ממך צחוק. חבל להתעצבן, יש דברים שבאמת... אני צריך לקחתי להתעצבן עליהם. ככה זה. הוא לא צריך לעשות את זה. זהו. זה לא משנה מה. דיברתי על זה. אז אין בעיה, אז אל תדברי איתו ואת כועסת. אני לא לדבר איתו. אוקיי, בוא נשמע. הוא לבד לדבר. העיקרי חזרה מאח מחויכת. כאילו הביא לה שם. אני שמעתי, אז אוקיי, יש לי זהו. אוזניים, אז יאללה, בוא- 2. אז אוקיי, בואי נחליט. יאללה. אני הופך את המיטה שלו. שלך? נשחרר את זה. הוא רוצה לעשות בעיות. הוא שחקן. הוא לא, הוא רוצה, הוא שחקן. שמה שעשיתי אני לא אמרתי לאמא שלו ועכשיו כלום. עוד פעם דיברה על אמא שלי. לא. שאמא שלי תעשה ככה. אנשים פה... כמו הוא עושה לי, ככה עושה אמא שלו, מה זה? פאני, מה אני? פעם שלישית. זה משחק. אבל למה? לא. אמא שלו לא קשורה, אבל אמא משחק שלו לא... ממני הוא לא עושה. אבל פאני, אמא שלו לא באח הגדול. אבל בסדר, אני לא אמא שלו צריכה לא באח הגדול. שיהיה חברים שזה. לא, אמא שלו לא באח הגדול, את באח גם הגדול. אני לא. את באח הגדול. אני באח הגדול, אבל אמא צחוק שלו לא ממני באח לא הגדול. עושים. אבל זה שלו והוא בכוונה לא... לא, אין בעיה, אז אני אומרת, לא לערב אנשים מבחוץ. לא- צודקת. הוא אבל יכול למה לעשות את צחוק צריכה מפאני, כי לדבר פאני איתי באח עכשיו? הגדול. אמא שלו לא באח הגדול. לא חבל אבל סתם על הריב. לא, אין בעיה, וגם הילדים שלנו באח הגדול, וגם הנכדים, ולא מדברים על אנשים מבחוץ, לא עושים מדברת את כי זה. גם היא נפגעת ממנה ושתדבר. לא מדברים על אנשים טל, למה את מבחוץ. צריכה עכשיו שהתחילה לדבר? אני אגיד מתי שאני רוצה, מה שאני רוצה, יש לך פה תבין שלא מסריח. לפתוח. נכון. את מסריחה. אני לא מסריחה, לא, פה. הפה שלי לא מסריח בכלל. אתה מבין? בגלל זה אני אומר. תקשיב,
אני אגיד לך משהו. אפשר לענות? אני יודע מה שאתה רוצה לענות. חודש אני באמת מתאפק על כל מה שהיא אומרת לי איתם במפגר, עכשיו היא גם מגיעה לאמא שלי, היא פתחה פה חזיתות עם כל הבית, כולם ויתרו לה כי אישה בת 60. אבל היא צריכה להבין שגם לדבר ככה היא לא יכולה וצריך להעמיד אותה במקום בכמה שהיא בת 60. אתה לא צריך לעשות ממני צחוק. זה לא מכבד, אין מה לעשות. זה הכל, אני באמת עכשיו מה שאני מדבר לי פה רוצה. ליד האוזן כי היא מבוגרת, אני לא להתייחס לזה, אבל כמה אפשר להגיד... זה מאוד מזלזל וחבל, כי מנסים לכבד אותה פה בדברים שהיא מקבלת. תמשיך בשירות שלה לכבד, בבית, אחי. מעניינים לה אותו, צוחקים מה איתה. שכיבדת עד מבינה פה עכשיו, את כל מה שהיא תמשיך רוצה, לזה. והיא עדיין מזלזלת באנשים פה. אנחנו אנשים צעירים. נו ומה? תאמיני שאני יודע אתם איפה זה צעירים, אתם צריכים הכל ואני לא כלום? אז תקבלי פה כל מה שאת צריכה, אף אחד לא אמר שלא תקבלי אני משהו. במקום איפה אני צריכה להיות. ויותר אפילו. יותר אפילו. פני, את צריכה לקחת בחשבון שאם תהיה משימה, זהו, עוד אתה עכשיו? אני מסיים וזהו. משפט אחד. אני לא רוצה לשמוע. אם תהיה פה משימה של לעשות סטלבט, כולם יעשו סטלבט, כולם רוצים לא לנצח. לעשות ממני, אני לא עשיתי. אבל את חלק מהקבוצה. נכון. למה מישהו פה לקח קשה שצחקו עליו? אף אחד. ואמרו פה דברים קשים יותר, תאמין לי. בטוח, אני יודע. וגם בסוף הבינה את המשמעות של מה שנאמר כי היא דיברה איתו. הסביר לה והיא חזרה מחויכת, אז היא סתם עכשיו עושה את זה. הבנת? אני אומר לך את האמת. אז חבל. 3 פעמים לדבר על אמא שלי? קל ליפול לזה, אל תיפול. אה? קל ליפול לזה, אל תיפול. אפילו אם לא נפלתי באיזה חודש, למה שאני אפול עכשיו? לא יודע, פעם שלישית תגיד, פעם רביעית, פעם חמישית. זה כבר לא נעים, עוד פעם. אז אל תכתוב, אני יודע. אין מצב בו, מה? חושבת? 9 ומשהו מתחיל, ושעה כמעט רבע ל-12 מסתיים. פשוש. כן, עבר בטוח איזה שעה מאז שסידרנו. בטוח. אנחנו 12:30, 20 ל... שמעתי שעברת לגור לידי. 10 ל... דאם. את מסודרת או מבולגנת? באמת? יש לה אותי, אז היא מסודרת. מבולגנת טיחו. תיזהרי. That's cute. ואימא, למה היא יודעת לסדר את הארון, היא לא יודעת. That's cute. מה נאמרו? אני לא ארגע. מצחיק אתה תאזן אותה והיא תאזן אותך, וככה היא... אתה מצחיק אותי. אתה משוגע. אתה משוגע. ברמות. מנש, אתה הכי משוגע בארץ. מתאים למנש, נכון דני? אני אשמח שזה יהיה מסודר, ולא תשימי את הבגדים שלך בצד כמו שאת שמה ודוחפת לפינה שם. מדברים שהספקתי לראות. אז אני אשמח שזה פשוט יהיה מסודר. איפה שמתי את הטבק? הארון החדש בדרך חדשה. בכל מקום. דפוק האלה, זה הורג אותי. כאילו שלח לי את הפינצטה שלי פה, אהובה. ביי, קירה. תגידי, מה עובר עליי? פרה עליה, זה זיכרון טוב מאוד.
טל פשוט מחפשת פלטפורמות. ויש פה בעיה של הבנה של שני הצדדים. היא לא הכי מבינה וגם לא מבינים אותה, אוקיי? וכל דבר שגם אם יש לו פרשנות שהיא משהו באמצע, הוא בשניות מאוד נפיץ, אוקיי? בגלל הבחירת מילים, בגלל זה. וכל מה שנותר לנו מהמערך הזה, הוא פשוט לכבד, לצאת לידי חובה ולכבד בן אדם שבסופו של דבר מבוגר מאיתנו בהרבה, וזהו. אני חד משמעית לא תומכת בשום דבר במה שקשור ספציפית לאמא של נועם, ספציפית אני לא תומכת בשום דבר, אבל כאילו בריא לכולנו פשוט לשחרר את זה, וזה הכל. מנסים. וגם היא, כאילו, לשחרר את זה. כי לא נצליח לתקן את האירוע. אצלה, לא נצליח לתקן את האירוע. גם לא נקבל הבנה. אני חושב ש... מי זה, אז אם לכבד. לא הרוב הגדול פה, מאוד מכבד. כן, כן, אני רואה ברמות, וגם אני בהשתדלות הזאת, כמה שאנחנו הכי קרובות, אני בהשתדלות. ובדיוק, מכבדים, סופגים, אני גם סופגת לא מעט, קצת פה, קצת שם, אבל הכל טוב. זה סוג של בחינה של הערך אפיים שלנו. נכון, אבל צריכה להבין ש... וזה לא פשוט, אני לא אשקר, אבל גם לא צריך ללכת לצדדים ולהלהיט את זה שאין למה, כאילו זה באמת חסר נכון, אבל צריכה להבין תוצאות. נקודה. רחוב לא מוצא. שמה שאני מבין את נועם, זה שלא מדברים על אימהות. 100%, מה זה שומע? אני מעריצה את האישה הזאת, לא מכירה אותה. מעריצה אותה, את הסלנג שלה, את מה שהיא עשתה, את איך שהיא התמודדה, שהיא התגרשה מאוחר. כל האירוע של מה שהיא נשמעת, זה אישה שאני כאימא לשישה סוגדת לה. זה לא משנה. זה לא משנה כמה ילדים יש לה, 9, 10 או ילד אחד. זה לא קשור. ואני יכולה להבין דרך הסיפור שלה, איך נועם רואה. לא, הוא צודק, זה אימא. איך נועם רואה אותה. זה הפואנטה, אימא. בטח, אימא. אימא בדיוק. לא משנה כמה ילדים היה או... גם לא רוצה קל וחומר באיך נועם, בסדר? אולי קל וחומר מאיך שאני. להצדיק אין שום דרך. שאני רואה אותה. להצדיק את ההתנהגות, לא משנה מה. לקסיקון. לא, ברור, כלום לא מצדיק. כלום. חוסר יכולת התבטאות. נכון, כלום לא מצדיק. אין פה שום הצדקה. ברור שאין פה הצדקה, אבל זה כאילו לא 100% במודע, אתה מבין? לא 100% במודע. אין דבר כזה, כי היא שפויה העובדה שהיא פה, אחרת היא לא הייתה פה. כי הבחירת מילים היא מאוד מאוד מצומצמת, ואז כאילו... לא, תשאלי אותה אם היא התכוונה לזה בצורה הזו, היא תגיד לך כן. אני ממש לא רוצה לפתוח את זה. אז תדעי שהתשובה היא כן. שהיא תתפרץ גם עליי, אתם מבינים? סבבה. שעה, 11:30. יותר. 12. לא נראה לי, צריך להוציא אותנו לשם לאכול. 12:20? חריג. מחר? אז הוא יביא לנו פריסה, אני אבקש פריסה. ברור. לכם גבינה לפחות? לכל הפחות. סיטואציה. יפה לך שקט. תשאר ככה. כן, של החיים, אבל... סטייל. קיצור, מבין את הרגשות שלך, אחי, אין מה לעשות. מבאס. מבאס שאתה לא יכול להגיב. אל תגיד סתם. לא רוצה להגיב. כן. אולי תפעילי קשרים עם האח. תפעילי קשרים. שיביאו לנו אוכל.
לא תסגר. איזה קייטרינג הגדול. מחר בבוקר. כן? לא תארגן קצת פנקקים, משהו? אני שמעתי חצי שעה, או שאמרו עוד חצי שעה ייסגר. לא, עוד חצי שעה, טוב, פה יש לי ממש אנרגיה של הלוויה. המיקרופון שלך. אז פחות בא לי. אני חושבת לבוא לכם. מה אתה צוחק? אתה שלי כיף פה. שיכור, אתה רוצה לצחצח שיניים? שיכור. קוראים מהאהבה שם, אני חלמתי על מיאמי. אויצ'ה. מה שמעתי? בקיצור, על ראש הגנב. הפוסל במומו הפוסל. אל תסתכל על הקלקל, על מה שיש בתוכו. לא דובים ולא יער. לא דובים ולא יער. יפה, במקום. מה? במקום עכשיו. 5 דקות, מצחצח שיניים, הולך לישון, רק שולח נקו אותי בלילה. אם אתם שואלים, תקום ישר. תשמע, אם היא יושבת עליך, אין לי מה לעשות, אחי. אתה דפוק? אין סיכוי, נו. סתם. לי אין סיכוי גם בידיים, אחי. אתה צריך ישר ככה, אחד לגרון. פשוט שאני עכבר, אני זריז, אני ישר... אחד לגרון ולרוץ. לא, יהיה תפיסה מקצועית, אם יקרה משהו. אבל איך נשאר עם כל הרעש הזה של הבנייה? אנחנו בתמה, אחי, זו שכירות פחותה. עושה לי דז'ה-וו למשימה של הפרעונים. כן. בלילה שהיה רעשים כאלה. וואו, איזה סיוט זה היה. ביי, אבל כשסוגרים את זה, זה בטח משהו טוב. יש שם על צפות. בוא ניתן הערכה. לא אסור לתת הערכות. מה שכאן מחר יהיה מה לאכול, אחי. אוכל. יש לנו אוכל, ביצים, לחם, זה, גבינות, יש הכל. מה? אתה יודע שזה אומר שאני אתחיל להציג לך הרבה יותר? למה? כי אין לי להציג, זהו. תציג לפטל או משהו. אתה חי בסרט. יש ממש לילבן. אין לי זמן לסחור אותך. בסורי, אחי. גם ככה כבד לי כבר. אין לך ברירה. תתכונן. מאחל לך. אין ברירה, אחי, באמת אני אומר לך. אתה פילוסוף מדי על היום שלי פה. היום שלי פה כל כך פשוט, שזה לא יתאים לך. לא, איתה אני בפשטות, אחי. אני אביא לך את החלק שלו פשטות. מעולה. אני אביא לך. אתה מופתע? כן, האמת שכן. נכון? הרגשתי שהרשימה לפני ארוכה קצת. גם אני. זה תיאור מעולה. אבל רצה השם, ובסוף הכל יותר טובה. איזה קטע. רצה את המשפחה שלה. גם איזה קטע עם כל העונה מצביעים פעם אחת. כאילו כל בן אדם רק פעם אחת. זה קטע. כן, האמת שזה מטורף. אבל זה טוב. זה טוב. כי מי שרוצה אותך, יסביר לך. מי פעם נגיד היה יותר, אז אפשר לחלק. כן. אז כאילו... כאילו קדם 2 אנשים לדוגמה. טריקי, כן. היום זה כזה אחד. כן. זה קטע. מעניין איך לעבור עכשיו עם ההורים, עם צימוקי. חוזרת לדירה בתל אביב. מאוד יש שמה. בכלל, לפחות יהיה להם הזיכרון בבית וזה.
אני רואה אותה מקייפת. יום עצמאות עניינים. תשמע, אם זה בלילה, אימא'לה. מה אתה עושה? מה? וואלה, אין לי כוח. מה הוא רוצה? הוא לא רוצה לשחרר, אה? הוא רוצה להזרים אותי. אתה לא רואה שהקבוצה שלך מתפרקת? אתה לא רואה שהקבוצה שלך מתפרקת? אולי תעשה חושבים קצת? אני לבד, אתה יכול להצטרף. אבל אתה קצת לא מובן לפעמים. קצת הרבה. נועם. מה אתה, נועם? זה הרבה להיות נועם, אני חושב. אפילו שקוראים לך נועם. אה? אני אפילו לא מאמין שקוראים לך נועם. איך אתה חושב שקוראים לי? לא יודע. אחי. לא מאמין למילה שזה... יחזקאל. כן? מעניין. אז אתה רוצה שאני אקרא לך עוד רסק ותיכנס לבריכה? לא בגלל זה נכנסתי לבריכה. די, לא עלינה. ליפול בפה שלו זה תקלה. כפרה עליך. מה ליפול בפה? מה מצחיק בזה? לא, זה רק הקיצות יפות. הוא מצחיק של החיים, אז זה לא מצחיק. לא קשור, אני לא יכול לדבר איתך, אני בראש. אני אחרי שלא אסביר אותה. זה הכל. אני אומר לך, אין לה לצאת איך הוא מזה. יושב לי על התחת, אחי, וכותב הכל, אחי. שועמם. זה לא שיש לי ברירה פה, אני פשוט שומעים פה הכל. אוזניים כאלה איך אתה תשמע הכל. ברור. יפה לך. יפה שהתקרבת לפטל בשלוש שנים של רשימת הדחה גם. ישנתם ביחד, חמישי, שישי, שבת. בוא נראה מה היה בראשון, שני, שלישי. לא ישנו ביחד, אחי. אני רואה הכל, כפרה עליך. משחקי חברה, נו, לא רע לעינה. דיברנו במיטה, כפרה. הכל בסדר. בא לך להצטרף, אתה מוזמן. לא, תודה. אני לא מחפש טריו. למה, מה? פחות. כל הכבוד שאתה שורד פה, אבל. כן, ראית מה זה? לא, זה טוב. יפה יחסית לשחקן. מאוד. אולי לא רואים אותך בפרקים, סתם. איך, מה? זה לא הגיוני, אבל. תקשיב, לא, באמת, גם את הכלים הוא לא עושה כמו שצריך. הכל הם קטמים. מה נעשה? הכוסות בריח של מרק עוף, אני לא צוחק. יאללה, בוא תעשה. לא, מחר אתם תשתחררו מזה בעזרת השם, ונדע לאבא. יאללה. רק שבאמת תרים את הכוסות שלך, מהפינות איפה שאתה יושב כל הזמן. אני מרים את שלי תמיד, אתה לא שם לב. בבקשה. וזה אתה לא שם לב, אה? אתה לא מרים אף פעם את הדברים שלך, נשמה. תמיד. לא אתה ולא הגרופ שלך. תמיד אני מרים. גם הגרופ שלי מרים. ואם לא, הם עוזרים לי. נתחיל מלהרים את הבוקסרים, את הניירי טואלט שזרוקים. בוקסר אחד הייתה איתו פדיחה. בעיה. באמת בעיה. נטפל בהכל. עומר! מי? עומר תבואו, אם אתה רוצה, הוא פנוי שם. נראה לך? נראה לך, אה? חי בסדר, אתה יודע מה זה? שאני לא אעלה לו פה יותר מדי, זה שאני מדבר איתו כבר הוא מרגיש טוב, זה לא טוב. מה זה? של החיים. תראה איך אתה מחייך שאני רק מסתכל עליך. לא, פשוט אתה לא תגיד את המילה חרם. ואז אתה אומר לי, אבל זאת לא אמורה, אתה לא תגיד לי את המילה בבית. צועקת, זה אני אמרתי. רק הוא רק חיכה להתפוצץ, רק חיכה. לא, האמת שלא, פשוט שמעתי מילה, אז אמרתי די, נו, זה אי אפשר להגיד מילים כאלה. מה? נאמרו פה כל כך... שיגידו לו מה, אם הוא ישן. לא חבל? לא חבל, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. כוח להיות פה שוטר. אתה רב עם פאני, לך. עם מי? פאני. אני לא רב, אם תשים לב, אני מדבר מאוד יפה, כאילו, באמת. אתם חמודים. מי? הוא סתם, רק אחד על אחד הוא בסדר. ברגע שהם חברים שלו, הוא נהיה איכס. אני? כן. תשים לב, נשמה. אחד על אחד זה הכי חשוב. דינמיקה חברתית, זה המשחק. אמת. אבל אתה באת למשחק, זה הבעיה שלך, לא באת לדינמיקה. לא יודע לאן באתי, כאילו, כרגע כיף לי, האמת. כאילו... ברור, כי אתה משחק את המשחק. בדרך שלי, נכון, כאילו, כמו שאני. אבל לא כולם רואים את זה כמשחק. האמת שאני רואה את זה כן, לא יודע, אם אנשים הולכים כל שבוע ויוצאים ונכנסים, אז כן, זה מסוג של משחק. סוג של ראשן רוליאץ. קשה לך שגיא היה לך? מפריע לי באיזשהו מקום, אבל שמע, היא חזרה למשפחה שלה, היא רצתה את זה. תמיד דיברה על זה. אז כאילו... עכשיו אתה, לך אין את גיא, זה קשה לך? אני אדע מחר בבוקר, אם זה חסר. טוב. בסוף אנשים חוזרים לבית, אז הכל בסדר, חוזרים לחיים, נהנים. לי קשה שאין את גיא.
זה שלך לגמרי. גם כשזוהר הלך, השתגעת. גם היה לי קשה, מודה. כן, חלק מהמשחק. שלך, לא פה כאילו. הכל מתוכנן מראש, אחי. ברור, כי אתה גם ככה בראש. מבסוט, הכל טוב. יש לזה הולך לסיגריות? פטר לא קיים. הנה, נועם. מה שמשאיר אותי בבית, אגב. ממש. כן. נראה את זה בראשון, שני, שלישי, חכו. שאני משאירה אותו בבית? לא נראה לי. תגיד, מה? אולי. למרות שזוגות התפרקו פה כאילו אין מחר. כן. טוב, אתם עדיין לא זוג, אבל. שנהיה, אני אגיד. מה שסיגריה, נו? מה זה איך ביתיים? מהשנת אני לא יכול מסוגל, זה קשה לי. אבל מה תראה שמחר אני מפסיקה? עם שיער רטוב. תריב, אני אראה איתך באמת, אין לי כל כך. תריב איתי? כן, כי כל העולם שלי שורף סיגריות, אני לא יכול ללכת יותר. שנים. אני איתך. בסדר, תכבדי. אתה עייף, אתה יודע. יכול להיות שמעשן. רחמן מדי. שורף לך עיניים. סתם עושה את זה. תפסיקי גם בשבילי וגם בשבילי. אין את הרכרוכי. זה רחמן. אין את הרכרוכי, אתה נעמה המציא. אתה רוצה מרגמה מהפה. רוצה? המוח שלי כואב. הגב שלי כואב. אין לי מושג איפה המוח שלי נמצא. אלך את האמת. זה לכאן. סיימת. זה שלי, נכון? 26 זה לא שלי. או שזה כן? אנחנו תכף נגלה. זה שלי. גם. רציתי לקבץ את שניהם, אני אשים את זה שם. זה כן שלי. לא שלי. כזה. לכביסה. תדריכי אותי. תכף, תניחי את זה. מניחה. קבל את זה יפה, ככה כמו שאת אוהבת. אימא'לה. לא. אמרתי לך. לא מאמינה. אמרתי לך. אמרתי לך סתם. אני יודעת מתי השידורים. טוב, תיאללה, תשחררי. לא, איזה תשחררי, אני לא משחררת, כבר התחלתי. זאת שלי משימתית. וואי, איזה מהר זה הגיע. 1 בלילה. חיבו את האורות, איך לא יהיה 1 בלילה? לא, איזה נראה לך, אכפת להם. יאללה, סדר. אתה הכי מבוגן שראיתי בחיים שלי, מה זה דבר? ממש לא, זה כביסות למטה. חוץ מזה, דברים אישיים שלי, אתם לא רוצים להסתכל על זה, לא נעים לי. אז חיים קשים. מאוד אישיים. חיים מאוד קשים, באמת. קרצייה, אימא'לה. הוא קץ יותר מדי, הוא צריך להפסיק עם הקצות כן, האלה. די, חלאס, כאילו, תשחרר אותי, נו. הוא היה מצחיק, לא צריך 700 פעם. לא, אמרתי לו כבר כמה פעמים שהוא אין בעיה, הוא כיפי וכיף גם מהקצות האלה, אבל לא תמיד.
צריך להבין. יאללה, עברתי דירה, תשחרר. הוא צריך להבין, לא, הוא צריך להבין גם מתי לעקוץ מתי לא. לתת לי גם תחושה לא נעימה במקום שאני עוברת אליו, זה הבית גם שלי. הוא חושב שזה מצחיק, אבל הוא לא מבין מתי הגבול, זה מה שאני מסבירה. תשחרר. לילה טוב, ממי. לילה טוב, אח גדול. כדאי שגם נלך לישון כבר. וואו, אוקיי. מה? כנ"ל. קדימה. ממי, אני צריכה שתוציא את זה מפה. מה? למקום אחר. את שמה גם שם עובדים בסוף? כן, אמרתי לך, את צריכה מקום סקשן לכל דבר שתוכלי למצוא דברים. למה? את לא זוכרת מה יש לך, וזה למה. פיפי ה... לא, טוב שפיפי, תראי, יש לו כל מדף בגד. מי? בן. בסדר, מהמם. אבל אני צריכה עוד מגירה. את לא צריכה עוד מגירה. אולי אני יכולה לדחוף לך כאן את הדברים, פשוט לאיזה סדר. הבנת? עכשיו אני צריכה כאילו לראות איפה אני שם, נגיד בגדי ספורט שיש לך רק פה, הבנת? ואז ליד זה תוכלו לשים את הקוסמטיקה ותשתיות, אבל שנייה אני צריכה לראות מה קורה. ואת איך את בכלל יודעת, כאילו, סקציות, מבינה מה אני אומרת? אני חיה את זה. תראי, אני רואה את זה, וזה נראה לי שחור בעיניים, אני באמת, הדברים האלה. מזל שיש לך אותי פה. סיוט. מה היית עושה בלעדיי? אני לא יודעת. איך את האמת? לא הייתי עושה את זה, נראה לי לעולם. הייתי פשוט מכניסה ככה, דוחפת, ממשיכה בחיי. תני לי לנקות את התכלס, עזבי אותי לקפל, זה דברים מוטוריים. את זה את עושה לי כביסות. בדיוק. בשביל זה את מנקת השירותים ואני בחיים לא אעשה את זה. מבינה? סדר בחיים זה דבר שהוא חשוב. אני טובה בארונות. אני לא... עם כל הכאבי גב שלי עכשיו, והייתי כואב לי. אז בואי נתקתק את זה. איפה אני מסיבתית? את מכירה אותי, אני בחיים להפסיק עד שאני אסיים את זה. בקטע הזה יש לנו דומי רב. טוב זה? לא. אוקיי. רציתי שתגידי לי לא. אז אל תנסי פשוט, נלך למה? למה? זהו, חצאית זה קל, לא להגזים. הנה. או שלא. האמת שאני גם לא משקיעה יחסית, כאילו, אני בדרך כלל עושה את זה הרבה יותר יפה, פשוט אני אין לי זין. לא, זה בקטנה, שטויות. גם ככה את לא שומרת על זה יותר מלא זמן. שמרתי דווקא יפה. יפה. יחסית סבבה, כן. יחסית. יואו, הנה זה, חיפשתי את זה, די סוף סוף, אני אראה את הבגדים, אי אפשר ככה. זה נאמר, ברגע שלך סקשנים, מה זה זה? מכנס. זה מכנס יפה, קצר, וזה מכנס טייץ ארוך, קצר גם. זה חולצה ארוכה שאני שמה מתחת לחולצות הקצרות היפות. ברה. ובגדי ים. תגידו, אתם ברע עם נועם לא, נכון? למה? למה? שואל. לא ברע. מה אתה אומר? אתם בטוב איתו, כאילו, בסבבי? צחוקים או שאתם לא מדברים איתו? מה קרה? סתם שואל. סקצר, לא? כמו עם טל כזה? יותר טוב קצת מטל. קצת יותר טוב מטל. עם טל אתם יותר טוב? או עם נועם יותר? עם נועם. עם נועם אנחנו קצת יותר. למה? מה קרה? טוב. לא יודעת. מה זה היה עכשיו? אין לי מושג, לא אכפת לי כל כך, אני לא אשקר לך. אנשים פה איתך. רגע, אני מתמקדת רק בלסיים פה, כי כלום לא מעניין אותי כרגע. שיהיה בריא.
נראה לי הם רבו עכשיו. שמעתי אותם עכשיו רבים. נהדרת, אבל אני הולכת לצאת לריבים. אבל לחלוטין, כן, גם אני התעלמתי מזה, כי זה רגע המוח שלי פרה ממילא. תראי, שמתי לך פה טייצים וטופים, אחד ליד השני. כי גם ככה אין לך הרבה טופים. אמת. הבנת? ויש לי עוד בכביסה איזה... סבבה, אז תשימי אותם פה ואת הכובעים תמצאי להם מקום אחר. אבל בגדול, כאן טייצים, חליפות ביחד, קיפלתי ביחד טייצים, טופים. מטריפה לי את הגוף ואת מטריפה לי, את גורמת לי לגוף שלי להתנענע. להתנענע זה מצחיק. אתה רוצה ג'קט? דברי איתי. אני לעולם לא אגיע לזה. אתה רוצה ג'קט? דברי איתי, בדיוק אמרתי את זה. אוקיי. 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 החצאיות שלך נמצאות פה ביחד עם השורטים. מה זה זה? גופיות. וואי, נהדר. שמלה. איפה שמתי את השמאלות? ביחד עם חצאיות. זה אוברול. לקחת את זה גם בלבן, איפה שמתי אותו? לקחתי אותו לכביסה. אוקיי. אז אם תרצי את השמלה הזאת, אותו אוברול הספציפי, דברי איתי. אוקיי? מה? דברי איתי. לא, אין בעיה, שמלה למעלה, אבל האוברול גם למעלה. כן, תרצי אותו, דברי איתי, חיים שלי. קוף. הבעיה, אני לא נעלם לשום מקום. מה זה זה? הנה זה. אני בשוק. הנה השטות. יש לי גם שטות בלבן. שמה לך גם את זה. הנה השטות בלבן. פה. זה מה זה זה? זה מה זה? זה בגד גוף. נשים לך את הבגד גוף. אין לך הרבה תחתונים, גרביים וכאלה, נכון? הכל בכביסה, אבל כרגע זה התוחלת. רגע, זה בגדי ים, אני אפריד, בוא נראה איך נעשה את זה. וזה תחתונים. אני אסדר לך אותם. זה... וואי, באמת, הכל בכביסה, אין לי תחתונים ואין לי גרביים. אני אביא לך ממני, יש לי כמה חדשים. היום נעשה. איזה היום? מחר. איזה מחר? מחרתיים. זה הכל החגורות, גם קיפלתי אותן יפה. הנה, הם נפתחו גם, כיף. איזה כיף לחיות. איך אנחנו, מה אנחנו חווים, יקר שלי? זוזי. לא, מותן תחושות, את יודעת, כאילו, בועס. חשבתי גם שהרשימה די ארוכה לפעמים. מסתבר שלא. מעניין מה... באמת מה אנשים חווים בחוץ. איך כאילו... תפספס לי. לא יודע. כן, אני גם חוויתי את זה, באמת. גם שבוע קודם, זה מוזר. זה בגלל שאני חושב שהרשימה לפני ארוכה. בואי, כאילו, אני רואה פה את האנשים, יש פה אנשים לא אמיתיים, יש פה אנשים צבועים עם עצמם. אז... מה אוהבים לראות? כאילו, מה עושה להם את זה? אבל בסדר, אני אלך לישון, עכשיו על זה מחר יותר טוב. טוב לב לאיזה שיחונת, לילה טוב, בוודאי. וגם בוקר משימה, יהיה לנו מה לעשות ומה לאכול. לב שלנו, אתה כפרה עליך. אוקיי. לא, אנחנו לקראת הסוף, זה כיף לי לראות את זה. אנחנו לקראת הסוף? את, האמת שנכון. איזה קרנבל פה, איזה בלגנים. מה זה זה? או, זה של הגוצ'י שלי. שימו עכשיו. מה זה? חגורה של השמלה. עוד עצוב בגרביים הזה שלך? כן, גרב אחת. אני לא יודעת למה. לא מוצאת השנייה. שימי, אני עוד, יש לי תקווה. וואו, איזה יופי של ארון. רק חבל שאני לעולם לא אגיע שם לכלום.
שמתי שם ג'ינס אפורת, ראית? I know, אז זה לא שלי. הוא שם. בודד, גלמוד. תראי. סיגריות. עלק. בקוסמטיקה נשמח פה. נגיע רבע חדה, נשים את הפעולה לזיווג בסוף בסוף. אנחנו לא יודעים. מה זה? זה שלך? לא. טוב, זהו, לא? זהו. לא? אוקיי. די, תשווי. זה פה הדברים של הזה, סבבה. פה זה סבבה, קטלני. פיג'מות? זה סט. זה כל הג'קטים הקטנים שיש לך, כל המכנסיים הארוכים והקצרים שהם טרנינג. פה שמתי לך ג'ינסים מכנסיים ללא שם, זאת אומרת כל מיני ליילונד כאלה זה. חולצות קצרות, מכופתרת אחת, ארוכות, גופיות, טופים פה. חציות, שורטים, מעילים. אין מוגדר. לא מוגדר. תודה יפה שלי, I love you. I love you so יאללה, much. בוא נשטוף פנים. בואי נשטוף פנים בבקשה רבה. יאללה, בואי. בואי ניקח מפה את הסיגריה שלי למקושרים של כולם. רבה. ראית הארון שלי איך הוא מסודר? מה, הוא מסודר רצח? בואי תסתכלי. יואו, איזה כיף לך. הלך לי הגב ואלוהים. יואו, יש לי ארון כאילו טירוף. מה אני אעשה פה בלעדך? וואו! כן. עוד דייג? עוד דייג? קלטתי וגם פה. בבקשה. בבקשה. וואלה, תקשיבי, זה כבר נהיה חדר הארונות שלך. אמא שלי. יואו, בשוק עליי. פאק דמול. בסדר, יש לי פה 1, 2, 3, אבל לאט לכם, אנחנו נשתלט פה, זה יהיה החדר הארונות. חיים שלי עוד שבוע נכנסים דיירים חדשים, אז צריכה לזוז בחזרה. יואו. בואי, שמתי על זה. יואו, יש לי מוסק על עד המיטה. מה אני אעשה איתה? לא בא לי. מה יש לה? פחדתי שאני... שמתי לי מוסק, מה אני אעשה איתה? תביא לי עומר. עכשיו? לא יודעת, כבר לא אכפת לי אותה. לא, בצים, אני לא זורקת, אני שם קרר שיוכל. תני גם קרר, יש לי קרר קטן בחדר הארונות. שימי גם קרר קטן. חרם. מה? תראי באלכסון. נגיד עדיין.
וואלה, תשאלי איתה, אני אמרה שהיא רעבה. תשאלי איתה, אני אמרה שהיא רעבה. תביא. תקשיבי, אני מכורה אלייך. אפשר שנתחתן? שום אוכל לא יזרק פה. אני צודקת. תקשיבי, גם מחר אנחנו נרגיש מה זה טוב מי שזה לא נזרק. ואמא, היה לי מצפון. במשימה בטח יש שם רעב. המצפון גם. המצפון. אוי, אני אוהבת אותך, את בן אדם מדהים. את גם בכלל לא אוהבת חצילי, הגזורה. הוא רוצה לי את המסביב, אין לי בעיה. יואו, איזה באסה שלא יותר את קציצות של גאיה. אוי, את נהדרת, את מדהימה, את מדליקה. הוא עושה לך מדהימה. חשתי לי. סתם הוצאתי. הייתי בחרדה. מה? שלא יהיה לי אוכל, אז הוצאתי, אמרתי מה חיה. מי אין משהו כזה מהר? נהדרת, אני מחר אני אעדכן את תומר ודניאל, הם מאוד כאב להם, את לא... דניאל הביא לי כוס, אמר לי, שימי פה במקרר, אמרתי, תגידי, אתה מגזים? השתגעת? אבל איזה איפור יצא לי היום, ככה. לפחות זה. מחר יהיה לי פצע כל השפתיים. יהיה בסדר. תפסיקי לאכול אותם. אני חייבת להפסיק, כי יש לי בעיה. יש לי הבית נהיה ריק, אחותי. והקבוצה שלנו מתפרקת. אין קבוצה, הכל טוב. בואו נתחיל לשחרר את זה. נתחיל ליהנות פה מהדיירים, נתחיל ליהנות פה מהבית. אין קבוצה, החב הוא שלנו. בסדר, אין מה לעשות. אני הזמנתי שאני לא מבינה כלום, וזו הרגשה יותר טובה לחיות מאשר לעשות להבין כל הזמן. אני מנסה, אבל אני לא מצליחה להרגיש ככה. אני גם לא, אני משתדלת, אחותי. זה גם לא משנה לי מה קורה זה, אני יודעת מי אני אוהבת, מי אני לא אוהבת. פשוט זה מבאס אותי כשהם הולכים. אני מבינה, אחותי, תאמין לי שאני מבינה, אני ספקתי 2 עכשיו. כן, אני יודעת. כן, אני באמת מבינה, אבל כאילו, אסור לך לתת לזה להכיל אותך. למה אני אוהבת לפתוח ולראות תחננה שלי? למה אני אוהבת לפתוח ולראות תחננה? איך, לא ידעתי, המוזרה. כן.
כאילו לראות מה קורה שם, הבנת? מה, את מסתכלת? כן, אני רוצה לראות מה קורה. בחיים לא הסתכלתי. אסור לי לשטוף את זה כאילו? אני לא מבינה. אסור נראה לי. אבל אחותי, זה פה, מה, אני אשאיר את זה מסריח פה, שיסריח את כל החדר הזה? אני חוששת שזה יעשה לנו קנס. אז אני נגב את זה עם נייר. מה אני אעשה? נכנס לי לעין. וואי וואי וואי. אבל זה הכי טוב שיכולתי להוציא, ללא קנס. וואי, זה מושלם. מסריח. כן? נשים את הנייר כסף מעל. מה? כן. אבל נראה לי שבן... מרגיש לי לבד. למה? איזה בחינה? הוא רב שם עם נועם, אחותי, על דברים, משהו לא מפגר. על מה? לא, הוא פתח איתו שכאילו... משהו, גיא לא כל כך שמעתי חצי, אבל כאילו שגיא הוא עצוב מזה שגיא חם, הם בכלל לא חברים, משהו כזה, ואז נועם אמר לו... ואז כאילו הוא אמר לו, כן, אני גם עם פטל בשביל להישאר פה, ואז נועם הכניס לו את בעקיצות כמו שנועם אוהב. זה הריב אחד מוזרים. עזבי, אחותי, אני כבר אין לי כוחות להתערב. לא מבינה את הריבים האלה. אמיתי, אחותי כאילו כל כך לא מעניין אותי כבר כל השיט הזה. בא לי להעביר פה את הימים סבבה. ולעשות כמה שיותר להיכנס לאינטריגות שישפיעו לי על הדופק, תודה רבה. לא, ברור שלא ניכנס לזה, גם הוא גם לא סיפר. אני רק שמעתי כזה מהצד ובדיוק הלכתי, אבל... את הריבים האלה פשוט נהיו מוזרים כבר. תקשיבי, אני מרגישה שעין אחת נהייתה יותר גדולה מהשנייה. זה משהו שקורה. תקשיבי, אני הכי רצינית. תסתכלי רגע. די, לא מעוניינת. תקשיבי, באלוהים. תסתכלי רגע. תקשיבי, באמא שלי, תראי את זאת. תקשיבי, באלוהים, תסתכלי רגע, נו. תראי את זאת לעומת זאת. די, כפרה עלייך. מה יותר גדולה, ימין לשמאל? מה יותר גדול? זאת, הן שונות. דווקא זאת יותר גדולה. תגידי, את יש לך בעיות? את לא רואה את היוצאים שלך היום. יואו, מה יש לי? שתי עיניים שונות. את חייבת לישון, דחוף אבל. באלוהים. דחוף לישון, חיים שלי. תקשיבי, באלוהים. לא, אני לא מעוניינת להקשיב, אני סיימתי להקשיב לך השטויות האלה. טוב. אני רצינית. אור, שעוד די. רצינית? אני רצינית שאת התפלפת. יכול להיות. לא, צריך ללכת הביתה. לא באמת, לא הבנת. לפחות לי 3 שעות. כף ימין, כף שמאל. מה תעשי פה בלעדי היום מכוערת? 3 שעות אני גם משתגע, אמיל. אז מה זה למה את מבלבלת המון? לא, את צריכה איפוס מלירן, צריכה להביא לך כף ימין, כף שמאל. לירני הקטני? אגיד לך אור, שומעת רגע, העיניים שלך בסדר, סתמי ותחזרי חזרה הביתה. סתמי כבר דבר אחד. כפר על הפרצוף שלו. בטח לירן מבסוט.
נדיר, נדיר, נדיר. ונהדר. חייב. enough is enough. enough is enough ברמות. וזה הרגע, הנה באה השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. מה הביא את הרוח, ויש לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף. וקצת צמא אהבה שמחכה לך תחוש אתה כפרים בשם אז תנוח קצת בצל עדיין בשעה מה תביא את הרוח מה ימיס את הדממה ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה. שמחכה לך תפגוש אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. הכל טוב? מה יש? בנו? מה יש? הכל טוב? אתה מוזר. אף אחד באמא שלי. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. קצת רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה. שמחכה לך תפגוש אותה כפרי בשל, אז תנוח. טוב כפרה, זה עוד השמח. מחר יום חדש, אנרגיות חדשות, הכל יהיה טוב. מרגיש לי שמחר תהיה משימה מסוכנת. למה?
בתחושה שלך, כאילו? זה, כאילו יהיה ריבים. כאילו יהיה בלגן. ריבים בטוח יהיה כפרה עלייך הזה. שכחת איפה את נמצאת? כן, אין לי כוח לזה כבר. זה המקום. אבל העיקר שאנחנו ננסה להתאפס ולהיות באנרגיה חדשה. והצטט שלנו פה בשבילך, והכל יהיה בסדר, נכון? כן, זה טוב. זה טוב כפרה. I love you. ביי לולי. בסוף הדרך תהיה מאושר. אימא'לה, לא נכון. אני בשוק. me. Yeah, baby, and me, גגה, כמו ים של החוף. רק תגיד לי מי יחבק אותי ויבטיח שאני לא אכנע בסוף. כמו ים של החוף, רק תגיד לי מי יחבק אותי ויבטיח שאני לא אכנע בסוף.
מה רציתי? זוכרת כלום כבר. אני מתגעגע כמו ים של החור, רק תגידי מי יחבק אותי ויבטיח שאני לא אקנה בסוף